היי חברים, כאן מתן מגיימרספק, והיום אנחנו מדברים על Kingdom New Lands. אותו ניתן להשיג חינם בחנות אפיק לשבוע הקרוב, ומדובר במשחק הפשוט הכי מסובך שתפגשו. Kingdom הוא משחק סימולטור בניית ממלכה בסגנון פיקסל ארט דו-מימדי. שפותח על ידי שני חבר'ה, תומאס ואן דנברג ומרקו בנה קייל, עם הוצאה לאור של רו פיורי. ב-2015 המשחק שוחרר לחלונות למק וללינוקס, ב-2016 לאקסבוקס 1, ב-2017 לאייפון ולאנדרואיד, וב-2018 לנינטנדו סוויץ' ופלייסטיישן 4. בתחילת המשחק תגרילו מלך או מלכה ותתחילו עם עוזר קטן שיעזור לכם להקים את הבסיס הראשוני. אבל זהו, מפה אתם לבד. המקשים לרשותכם הם ימינה, שמאלה ולמטה לבחירה. וזהו. בנוסף, המשחק מחולק ליום וללילה, שתזהו על פי השמש או הירח שעולים ברקע. ופרט לכמות המטבעות, זה כל הנתונים שאתם יודעים. ביום תשקיעו ותפתחו את הבסיס, תטיילו באזור לגייס עוד אנשים לבסיס שלכם, או לחפש מטבעות זהב. בלילה תותקפו על ידי רוחות ושדים מפורטל מאיים. שליטה על הלוחמים שלכם לא תקבלו. את הכל הם עושים לבד. הקשתים יצודו חיות קרובות אליהם ויזרקו לכם את המטבעות שהם הרוויחו. הם גם יחלקו בהגנה מימין ומשמאל לבסיס, ויעלו לבד למגדלים שתבנו. וכן, אין דרך להוריד אותם משם אחרי שעלו. השדים במשחק אוהבים זהב נוצץ, ואחרי שיקחו לכם את כל המטבעות, ינסו לקחת גם את הכתר. ואז המשחק ייגמר. ניצחון תוכלו להשיג אחרי שתזרקו על הסירה המפורקת הר של מטבעות ותפליגו עליה לאזור הבא. שם תתחילו את כל המעגל מחדש. בסיס, לוחמים, שדים וכו. זה נשמע פשוט. אבל מהר מאוד תגלו שצריך אסטרטגיה חכמה. איפה להשקיע? האם במגדלים חדשים? חיילים נוספים? או בכלל בבניית הסירה, לברוח לאזור הבא? אם תבנו מגדל, הוא ייקח חלק מהקשתים. אם תשקיעו רק בחומה, מי יגן עליה? Kingdom קיבל ציון בינוני בביקורות, אבל אני מצאתי אותו מושך ומעניין, ואפילו עברתי שלב אחרי בערך שעה של משחק. אז יאללה, רוצו להוריד חינם מחנות אפיק. ואם אתם כבר שם, נשמח שתתמכו בנו. ובמסך התשלום תזינו את הקוד GamerSpec. זה לא עולה לכם כלום, וזה עוזר לנו להמשיך ולספק לכם תוכן איכותי ומעניין. אני הייתי מתן, ואנחנו נתראה בפעם הבאה. Yeah.